חי בסרט, הפג עם צ'וקובו שלי פה מבזבז את הזמן. דונטי, עד שאתה הולך לישון. אה, זה עוד 7 דקות אחי. נגיע לבוס ביי אחי. שלוסל הולך לישון. לא נגיע לשלוסל אפילו, מה שדפוק. הספרים יסגרו, אני הולך. הספרים יסגרו. רגע, 11 וחצי ודונטי עדיין ער? אני חייב להקליט את הרגע הזה, באמת. הולי שיט. שעון חורף, מה אני אגיד לך? בת שלום אחי. דונטי, השעון חול כבר הצלחתי להחליף אותו פעמיים, אחי, באמת. מה, אתה הארי פוטר? מה שעון חול? מה הארי פוטר? מתי בהארי פוטר היה שעון חול? יש פה אפיפיור, אפיפיור בדרך אליך. איפה אפיפיור? אומייגאד, מה זה? הולי שיט, אחי, אחי, חייבי להתפלל עליו, פריי. פריי של מלא. וואו, אחי, אין לך מושג, זה אפיפיור. וואי. די אפיפיור פה. וואי, בחייאת, בואו נביא את קריק, נעשה איתו פארס ראנס. יש מישהו מאחורה? אה, הנה, הפעה שלי פה, בסדר. נמשיך. רוצו, רוצו! גיא, בוא לפה! יפה. תקלו למטה. מתחיל. יאללה, כנסו! מה? תרפא אותי. אני מנסה, רגע! הולי פאק! מה הולך פה? הפעה שלי עוד שנייה בטה, הולי שיט! אני חושב שיש בפורשן שלי. אני חושב שהאויבים עקבו אחרינו. מה, הילר אלבי? כן, עכשיו! מה, הילר אלבי? חורק כולם? שמעתי הילר אלבי, אני כזה בא. הילר אלבי בשביל לרפא את כולם. מה? נו, הוא עושה כבר! שאני אוכל את הפורק, אה. או, נייס, הוא גם התחיל ואני עד לקחתי אגרו בכל מקרה. פאק! נייס, היל וקלריק סלסגל, ראיתי את זה. וואלה אחי, לא מעניין. הולי פאק! הולי שיט! הולי שיט, לאו! הולי... מה זה קשור? אפשר למצוא מישהו אחר. לא, נראה לך, אני עם הפוסטמה הזאת, אין לי כוח אליה. אני רייג' אחי. ראיתי את הפרצוף שלה, היא עצבנה אותי. מה רייג'? למה עכשיו? מה, קל, מה אתה עושה? אתה יכול לראות, זה לא משנה. אבל שומרים את זה לקומות המאוחרות יותר. והוא קיבל DC, נייס, עושה רייג' קבל DC, וואו. באמת שהריטרדיישן. אומייגאד. Why can't you unsync the Heavensward dungeons yet? Stormblood. Relevant content, my man. No, it's not. Play jokes. Lefunny. Thanks, dude. It's a lot. I love fun. What? I love fun. I can't even hear that fucking sentence anymore. Hey guys, we're an FC that likes having fun! Give me a minute before we start. Oh, fuck! You forgot- No! I'm gonna kill you. You called me fun, anyway, I'm not taking very good at long. Fun? I changed mine, who didn't change? I changed. Me and fucking retards. My inventory is full, I need to fucking clean it, give me a minute. Yeah, you do like having fun. Have fun doing this again, yeah. Later. Fucking Einfach. Fun fuck. Fucking dungeons for relics, so annoying. Why is it having a fucking, like... 10 dungeons, seriously. User joined your channel. Yo. Dante, do you like having fun? Do you love fun? Do you love fun? No, Dante, you hate fun. Wanna join an FC that likes having fun? We love fun here. We love fun, man. Wanna have fun with us? How do they have fun? Yeah, they have fun. Dude. You also have a fun house and fun members, man. It's a free company, it's a... Fun! Ha!
half a nanny. Half a nanny? Ah, het goed bedikt. נכון! ידעתי. מוממתי. בחיים לא קרה לי. וואלה, זה בחיים לא קרה לי. ידיים בפנים. רק שתדעו. בואו עוד פעם. אני הפעם, אני שם את הרליק עכשיו. ידעתי. בחיים לא קרה לי, בחיים לא יקרה. עכשיו כולנו באותו מועדון. אוי, לא סופר סייקלון. אוי, אני שונא את הסקיל הזה כל כך. מה הוא עושה? או, וואו, הוא ממש מכיר על האידיוטים. כן. אופה, מה קורה עם הבוס עובד בתוך האבן? או פאק, נכון. רגע, מה? Hopefully זה סייף, הוא מנטור, אני יודע, חושב שהוא יודע מה הוא עושה. וואו. הוא מת. הדורות יברגו אותו. הדורות יברגו אותו, כאילו. לא, בסדר, זה יפה. תשאיר אותם באמצע פשוט. זה לא תלקיקים אותם, בדיוק הנקודה. כולם באמצע, שהם לא יזוזו. לא, או שנים עד שהוא עושה את זה. הולי פאק! רגע אחד. הוא לא היה צריך כאילו... לקרות מה? שמשיך, שמשיך. או, הלואוד גראונד. פה אתה שם הלואוד גראונד, כל הכבוד לו. יש פה דרגון. עמית, תעשה אלבי. לנסר. זה ייקח שנים. סטאבי מקסטאביסון. יש פה לנסר שקוראים לו סטאבי מקסטאביסון. וואלה אחלה שם, דונטי, אתה יודע שרציתי לקרוא לעצמי ככה, אבל זה היה תפוס. או. מקדלו? פיזיק מקדלו, אחי. בסט ניל. קלריק סטנס מקברויל. קלריק סטנס מקברויל. מקברויל, אחי. וואלה, דונטי, אתה אף מהסטטיק, לך מפה. מקברויאל. הבנת? כי זה פאקינג מקברויאל, אחי. שאתה צולה את ההמבורגר יותר מדי, באמת. אתה רוצה את ההמבורגר שלך? מקברויאל. אוקיי. או בייבי. אה, עמית, אתה מוכן? אני מקווה שאתה מוכן לזה, בוא לפה. עכשיו הוא גם מבקש, לא, לא, לא. תביא לי, תעשה לי אסטרומידר אוף דראונד. ידעתי. נחתתי על הטרזר וגנבתי לו את זה. או הנה הוא, הבלבסאורוס הזה. טוב, הוא עליי, אחי. וואן, הווילס. בוא קפוץ למטה. אני אמות, אחי. אתה לא, תקפוץ על הבולץ הזה, זה לא עושה דמג'. עכשיו אני קפצתי. יופי, בוא. הולי פאק! בוא, בוא לפה, אני אבריא אותך, בוא לפה! הולי שיט! תביא אותי, תביא! אני מנסה! בוא לפה! הלו! וואו, זה מצולם! מה זה היה? מה הפאקינג קרבון כלאגרוד? וואט? אין, איך הוא עשה לו וואן שוט? וואי, סיינת אותי טוב טוב, אחי. הוא עשה לו וואן שוט? הוא עשה
אתה בוכה, עמית? תגיד לך, הרבה מאוד שלו שכה אני צריך להגיד להפעיל קווילינג סטרייק. אה, אני לא יכול לשחק. אוי, אצלי רואה את זה. מה הפאקינג קרבו? No expression, no expression.